שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ. טוב, אנחנו חודשיים לתוך מלחמת חברות ברזל. חודשיים הוא קצת למעשה, זה כבר הפך להיות סוג של שגרה והשאלות הבהרות. אחרי החודשיים האלה, מי אנחנו? מה קרה לנו? מה אנחנו באמת רוצים להשיג בעזה? ואחת הדמויות המתאימות ביותר להשיב על השאלות הללו, דוקטור יאיר אנצבכר, מכון משגב לביטחון לאומי. שלום. שלום זיו. עכשיו אתה עורך קבוע פה ואתה כבר מכיר את הנוהג שאנחנו קודם אומרים שלום לאורח ואז אנחנו עוברים לנותן נכסות. אז בואו ניתן כמה מילים לנותן נכסות ונצלול לתוך הראיון. כשראש השב"כ כותב בוויינט, ynet אני נכשלתי כי לא הצלחתי להשיג הרתעה, זה רק מבהיר לנו כמה הוא לא מבין. אי אפשר להרתיע אדם דתי שהוא חושב שאלוהים רוצה שהוא ישמיד את עם ישראל. אין מה להרתיע פה. סיפור של עזה זה סיפור נורא ואיום שעברנו אותו. חלאס עזה, חלאס מי יהיה? אז עכשיו אנחנו מארחים אותך פה באולפן ולא כשאתה נמצא במין רוץ GTA כזה <laughs> בנסיעה. ובוא נעשה רגע להבין את עומק הדברים שאמרת. אתה אומר פה משהו נורא נורא מעניין, כי אם לפני המלחמה אפשר היה לנהל בישראל שיח שעוסק בשאלה האם אנחנו מרתיעים, כמה אנחנו מרתיעים, האם אנחנו עושים את הדברים הנכונים כדי להרתיע, אתה אומר חברים, התבלבלתם, הרתעה היא בכלל לא המילה הנכונה, כאשר מדובר באויב שהמוטיבציה שלו לפגוע בנו היא המוטיבציה המסוימת של האויב הערבי. תרחיב את הנקודה הזו. נכון מאוד זיו, תראה אנחנו... בימים אלה ממש אני, אני מוציא ספר חדש, uh, בעזרת השם, ספר נקרא uh, וכארי התנסה, uh, ש, שמדבר בעצם על הקונספציות של מערכת הביטחון בחלק הראשון שלו, והחלק השני איך צריך להתנער מהם ומה ישראל צריכה לעשות כדי להתארגן, כדי לנצח במלחמה גדולה. צריך להגיד שאת הספר הזה כתבתי ארבע שנים. והוא היה אמור לראות אור לפני שהמלחמה פרצה, ולהבות מהן תמרור אזהרה, סימן כזה אדום, חבר'ה, בוהק, אנחנו פה לפני מלחמה גדולה, זה הולך לקרות, כך או אחרת. אני מודה שחשבתי שזה יבוא מצפון, אבל זה, זה copy-paste. כלומר, אותו דבר קרה בדרום, או מהדרום. ו וחלק ממה שאני מתאר שם זה, זה בעצם חוסר הבנה תרבותית. אני אגיד לך יותר מזה, אני חושב שמה שעכשיו קורה, ומהבחינה הזאת מאוד חשוב, מה שאתם עושים כאן בערוץ שלכם, זה התפכחות של הציבור הישראלי ממשהו יותר עמוק מקונספציה. יש מה שטוב לישראל, וישראל מבינה את זה, כולם מבינים את זה, וכל דורשי טובתה של ישראל מבינים את זה, וזה די ברור. למעשה העיסוק המנופח במה טוב לישראל ומה רע לישראל הוא, הוא קצת מזיק. כי יש דברים כל כך ברורים ופשוטים, כל נהג מונית מבין יותר טוב מ... כאילו, כביכול, yeah. מאיזה פרשן או גנרל או... זה לא דבר שהוא מקרי. אני חושב שהיום אנחנו מבינים שהדבר הגדול ביותר שקורה זה שמאחורי הקלעים ארצות הברית מפעילה לחצים מאוד גדולים על ישראל. דרך אגב, קראתי כותרת אה, מתורגמת הבוקר בעיתון ערבי, שהקטרים והמצרים מפעילים ביחד לחץ אמריקאי, ככה זה כתוב, זאת אומרת, הדברים כבר כן. לא מוסתרים, כדי ללחוץ על ישראל. זאת אומרת, זו השיטה. אגב, אנחנו מכירים את זה עם איראן, איראן במשך שנים הייתה פוגעת באלמנטים אמריקאים במזרח התיכון, כדי לשגר מסר לישראל, תרגיעו את המב"ם בסוריה, או תיסוגו מפה, תתקפלו שם. זאת אומרת, זו הדרך הערבית. מה שאתה אומר, זה עמוק מאוד. האויב הערבי הפנים את הכניעות המוחלטת של ההנהגה הישראלית, וצריך להדגיש, ההנהגה, לא הציבור בישראל, לסדר היום שמוכתב מארצות הברית. כל פעם, אני אגיד משהו יותר קיצוני מזה, ואתם תראו, שלמרות שהוא קשה, הוא מסתדר לכם במוח, הוא מסתדר, הוא, הוא מבהיר ו, ו, ומצליל מלשון צלול את mm -hmm. ההיגיון. בכל פעם שישראל פתאום עושה משהו, לאור איזשהו רעיון מטורף, הזוי, זר, כנגד האינטרס המובהק שלה, זה אמריקה. זאת אומרת, עשה לך סימן, עשה לך כלל. קנה לך חבר, אז תיזהר mm -hmm. מי החבר שלך, מי הוא החבר. כאשר ישראל פתאום עולה לה איזה רעיון, ומתחילים לדבר, אגב, יש שיטה. <אח> אני מזמין את הציבור לבחון, אם הוא לא מכיר את זה כבר, והמשכילים, אפילו לא המשכילים, הצופים מה? הצופים הקבועים של הצופים ערוץ טוב. הצופים החכמים, אוקיי, של ערוץ טוב, אבל גם האנשים <אח> ה... שלא צופים בערוץ טוב, יש להם טיפה הבנה כבר איך העולם עובד, כבר מרגישים. יש בלון לא ניסוי, מישהו, איזה גורם עלום, בכיר בדרך כלל, משרד ראש הממשלה או משהו כזה, אומר משהו, זה נשמע מזעזע. ותוך יום-יומיים כבר שומעים על פרסומים שבאים ממקום אחר, בדרך כלל זה איזו עיתונות ערבית מתורגמת, אנחנו נוטים לזלזל בהם, אבל הם מתגלים כדי מדויקים, mm -hmm. ואז פתאום קורה משהו בשטח, ובצורה מפליאה הוא תואם לחלוטין, את, או כמעט לחלוטין, את מה ששמענו עליו בהתחלה, okay. והזדעזענו. זה חלון אוברטון, אבל בצורה מאוד מאוד מתומצתת, מהירה וזריזה. מה וזה שנקרא, וזה אגב דינמיקה קבועה, שים לב, בסוף שנות ה-70, קבוע, קבוע, קבוע ולכן צריך להזדעזע. שים לב, שים לב, אתה אומר זה ארה״ב, אני מחדד את זה, זה לא ארה״ב, זה יהדות ארה״ב. בסוף שנות ה-70 מוקם ארגון קיצוני, שולי, שמוקע על ידי יהדות ארה״ב מקיר לקיר, שנקרא ברירה, לא יודע אם שמעת עליו. זה ארגון שמקדם הקמת מדינה פלסטינית בהנהגת אש"ף. Okay. כל ארצות הברית דוחקת אותו, שנות ה-80 קורה איזשהו תהליך, כן, okay. ואז אנחנו מגיעים עכשיו, תוך כדי אי... אוסלו מתפרסם סקר, אני, אני, אני מאיר את מה שאתה אומר, אני אוקיי, לא, סקר, לא, מה שאתה אומר חדש לי, זה אני לא מכיר. של יהדות ארצות הברית, כן, ש, ש, שאומר שיהדות ארצות הברית ככללה, יש לה אפס אמון בערפאת, אפס אמון בסיכוי של תהליך השלום, פתאום כמה קיצוניים הזוים מתחילים לדבר על הרעיון של התנתקות חד צדדית מעזה, ב-92. אוקיי. עוברות 12 שנה, אנחנו בהתנתקות, אתה צודק, התהליך הוא, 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 הוא חוזר על עצמו. אני אבל... לא מופתע לשמוע, לצורך אין. העניין, שיהודים נ כלי הטמא שבו הידיים האלה עושות ופועלות במציאות, זה ככל הנראה ה-State Department. זאת זה. אומרת, שם יש, וצריך להבין שאמריקה זה בעצמה אה, אה, קונגלומרט של אינטרסים ובעלי כוח, זה לא משהו סולידי. פה אומרים, אה, ah, טוב, אמריקה אמרה. ביידן. שנייה. Okay. מה זה אמריקה? מי אמר? איזה גורם? אתה תשים לב שבתוך ארה״ב יש, גם במוקדי הכוח הממשלתיים, יש הבדלים מאוד גדולים בין, גדולים בין גופים שונים, זרועות, שונות מחלקות, שונות. אני, למשל, היה לי... בשעתו קשרים לא רעים עם כמה אנשי צבא. אנשי צבא שאתה ואני היינו יכולים לשתות איתם בירה כשרה באיזה מקום בתל אביב ולדבר, והשיחה הייתה לחלוטין, אתה יודע, היינו אומרים, וואלה, אנחנו חושבים אותו דבר. גם על המציאות של הגלובל וורגנדס טרור וגם זה סוג אחד. יש אנשים שהם אנשי... בקיצור, אני לא ארחיב עכשיו. אתה יודע מי היה הנשיא האמריקאי שהמציא את הביטוי דיפ סטייט. אוקיי. וורן הרדינג. אוקיי, okay, לא. 1910. לא הכרתי, איזה okay, יופי שאתה כל כך בקיא. הוא זה שמצאת את הביטוי הזה. ו, ואז אתה אומר, בעצם הממשל האמריקני הוא תופעה מגוונת. אני תופע לא אומר דיפ סטייט, כי המילה דיפ סטייט זורקת אותנו לשני מקומות. למקומות של, אתה יודע, הבונים החופשיים, ש, ומיד המקום השני זה ייאוש. אתה אומר, יש okay. כוחות אפלים, לא. אני אומר, יש כוחות במדינת ארצות הברית, שהם באופן, הייתי אומר, עמוק מאוד, אנטי-ישראלים. שיש שם גם יהודים שהם אנטי-אוטו-אנטישמים, זה, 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 זה לא יכול להיות, אנחנו יודעים את זה. החבר'ה האלה באופן קבוע שולטים בעולם באמצעות עוצמה רכה, זו אגב הטכניקה האמריקנית, היא פועלת יפה, היא, היא זו מעצמה מאוד חכמה. עכשיו היא מאותגרת על ידי סין, אבל זה כבר נושא לשיחה אחרת, ו, ועוצמה רכה פירושה שאתה יכול להשיג את מה שאתה רוצה באמצעי, באמצעים שהם לא אלימים ישירים. אבל הם פועלים. דבר ברכות וקח איתך מקל גדול. לגמרי, אבל, זה, אבל אתה אפילו, אפילו לא... מכרת, לא, זה לא, זה לא זה ולא זה, זה רוזוולט. רוזוולט. זה טדי. נכון. אבל בכל אופן, נכון. איך שלא יהיה, זה, זה נכון מאוד לגבי ישראל. בישראל אתה אפילו לא צריך להביא מקל. מספיק שאתה מאיים. עכשיו תשמע, אני אגלה לצופים שלנו סוד, כי, כי לי אישית נשבר. וכשנשבר לך, אז אתה אומר, אוקיי, okay, יש דברים שאתה שומר, אתה שומר פנימה, אתה ממלכתי, יש פאסון מסוים. אבל יש דברים שאנשים צריכים לדעת. אולי אם אנחנו נוציא אותם החוצה לאור, אז אנשים... אז הנה, אז הנה אחד הדברים שצריך לדעת, ואני רוצה לשאול אותך מה עושים עם המידע הזה. רגע, רגע, אני רוצה להגיד לך מה זה. אתה עוד לא רוצה לשמוע מה זה? התכוונתי לגלות סוד. טוב, נלך אחורה. קדימה, בואו נזרום. טוב. שלנו מתים לדעת. אמריקה באה לביבי. פגישה שהייתה, שתהיה, שקורית כל הזמן. ואומרת לו, תשמע, ביבי, היזהר על התחמושת. אתה קצר בתחמושת ואנחנו יודעים את זה. תיזהר על שרשרת האספקה העולמית, תיזהר על מועצת הביטחון באו"ם. הנה הסוד, שמתי אותו פה. כשהם אומרים תיזהר, הם לא מתכוונים, יא אחי, אתה יודע, אחוי. הם סוגרים את הדלת, אתה יודע, כל הנימוס האמריקני, יש נימוס אמריקני, איך אומרים את הדברים? נשאר מחוץ לדלת ובפנים חונקים אותו. עכשיו, פה, בתוך החדר הזה, יש פאניקה. כי ביבי... ו וזה קורה, אנחנו רואים איך שהוא לוקח גם חבר'ה מתוך הכנסת, ושרים שהם שרים נאמנים, אנשי ארץ ישראל השלמה, ומלחיץ אותם, ואז הוא מביא את הגנרל התורן, ובטון uh, חמור, והוא אומר, חברים, שיקולי ביטחון לאומי אנחנו מוכרחים. אז אנחנו מגיעים לסדרה של דברים שמזיקים לנו, ב לא במונחים של נקודות, אנחנו מאבדים נקודות, אסימונים. זה מסכן את עצם קיומנו כאן. מסכן את עצם קיומנו כאן במרחב הזה. עכשיו, הערבים הבינו את הפטנט. תירה עליהם, ואז רוץ לאמריקאים, תפעיל לחץ כזה או אחר. יש להם דרכים איך הם מנסים ללחוץ evet. על אמריקאים. אמריקאים באים אלינו תוך שתי דקות, תבין, זה, זה, זה מעגלים קצרים. אנשים חושבים, זה, זה לא כמו פעם, היום בשיחת טלפון, בלינקן שולח לזה תוך שבריר שנייה, תורידו. שמע, למשל, אני אתן לך דוגמה. התמונות האלה של התחתונים, שעשו כל כך טוב, לא רק לעם ישראל, עשו טוב לעולם. לאסטרטגיה, אסטרטגית. עשו טוב לעולם, כי הערבים מבינים את זה, ואמריקאים שמב פתאום בכירים ישראלים אומרים, זה לא טוב. למה זה לא טוב? כי אמריקה התקשרה, אמריקה התקשרה. אני מוכן להתערב, אני מוכן לשים פה כסף על הדבר הזה. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה, זה הכל. לקשור אותה עליך. אז הגיע הזמן, תשמע עכשיו, איך פותרים את זה. רגע, אז אני אקשה אותך שוב, אתה מציג כאן מציאות, אתה יודע מה, רוב אזרחי ישראל... זו המציאות, בוא נשים את זה על השולחן פעם אחת בחיים. רוב אזרחי ישראל, מה שנקרא, יודעים את מה שאתה אומר, מרגישים את זה בבט. נכון. ואתה אומר את זה בצורה כל כך יש הרבה דברים שאפשר לומר על ההנהגה הנוכחית שלנו, טיפשות וחוסר אה, אה, היכרות היסטורית, זה לא אחד מהם. לא, לא אומר את זה. שים לב. מי שנתן את התשובה הטובה ביותר לשאלה, על הקושי הזה שאתה מציג כרגע, לקושי של ישראל להתמודד עם הלחץ האמריקני שתיארת, זה לא אחר מאשר אנרי קיסינג'ר שעזב אותנו לפני, לפני שבוע או קצת. וטוב. והוא שכה. כתב ספר שנקרא דיפלומטיה, ספר של איזה 900 עמודים. קיסינג'ר הוא לב ליבה של התפיסה הזאת. יפה. עכשיו, מה שהוא אומר הוא דבר נורא פשוט. הוא אומר, העולם, בניגוד למערכת היחסים שבין אנשים, mm -hmm. שאנחנו מחפשים את הרכות, מחפשים לפתור את העניינים בלי לריב, לכוח. לכוח. זה אומר שאם התגובה הישראלית לאמריקאים שנכנסים לחדר ומדברים על החימוש ועל שרשרת האספקה ועל מועצת הביטחון הייתה אם אתם לא עפים פה עכשיו אני שוטח אז, אז מה שהאמריקאים היו עושים זה מה שהם עשו בדיוק בשבוע הראשון של המלחמה היו שולחים לפה עוד נושאת מטוסים והיו מעבירים לנו עוד תחמושת רק לא תפסיקו, רק תירגעו. אני לא בטוח שהנושאת מטוסים הוא... הזאת הייתה כל כך אנשים כל כך מרוצים מהנושאת מטוסים הזאת אני לא, לא חושב שהנושאת מטוסים הזאת הייתה מיועדת לי, לי... לעזור לנו, כמו שאנשים חושבים. הנושא מטוסים הזאת באה לכאן כדי להגיד לישראל, להעביר מסר כפול. כן, אמריקה פה, אבל יותר מזה, אנחנו תיזהרו לעשות, להרחיב פה את הסוגיה, אל תסתכלו יותר מדי מזרחה לאיראן, כי זה לא טוב לנו. הנושא מטוסים הייתה גורם מרסן לא פחות משהייתה גורם תומך בישראל. צריך להבין את זה. צריך להבין את זה. תסביר, ישראל. איך, זה, איך זה פוגע בנו, איך זה מרסן אתה... <laughs> אמריקה לא רוצה מלחמה עולמית כרגע. אגב, זו טעות אמריקאית קשה. אפשר להעביר מסר לאמריקאים גם. האמריקאים חושבים שמה שישראל חושבת, ששקט זה יענה את הכל, ואנחנו יודעים ששקט זה רפש. מה שחמאס מתכנן, תכנן וביצע על ישראל בגבולה הדרומי, זה פינאץ, לעומת מה שסין מתכננת לארצות הברית בים סין הדרומי. כן. זה פינאץ. והם מתכננים את אותם דברים, ויש להם יכולות פי כמה וכמה, והם לומדים את אמריקה, ואמריקה, ואמריקה במקום לבוא ולקחת את העולם, לבחון אותו, ולקחת מקרה בוחן כמו איראן, שאפשר היה לסגור את הסיפור שם עם ה-B52 ועם המטוסים החמקנים בשעה. שעה של עבודה של הזרועות האסטרטגיות של שעה אמריקה. שעה של עבודה שעה של עבודה הייתה... רגע, רגע, אני אשאל את השאלה. אתה באמצעות בי 52, כן, או יותר טוב כן. מזה בי 2, אתה, אתה, אתה יודע לטפל בכור גרעיני כן. שנמצא בתוך האר? כן. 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 אוקיי. כן. אוקיי. Okay. Okay. זאת אומרת, אתה כן. מכיר את החימוש ואתה אומר, יש פתרון אש לבעיה הזו. פתרון מודיעיני יש, אנחנו, יכולה... אנחנו יודעים לסמן את המטרות, או אמריקה יודעת לסמן כן, את המטרות. כן, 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 אמריקה על הדבר הזה משנות האלפיים, תחילת שנות האלפיים, הם יודעים לעשות הכל. אמריקה יכולה לסגור את האירוע הזה בשעה ולהציל את העולם. להציל את העולם פעמיים, פעם אחת מאיום טיראני, אפוקליפטי, ארמגדוני, שיט, ראה שמאיים היום על שלום העולם כולו. נכון, ישראל היא הפיבוט, אבל, אבל כמו שאנחנו מבינים, שום דבר לא נגמר פה, ואמריקה כבר קיבלה את ה-9-11 שלה. היא יודעת שזה לא נשאר נו, מעבר לראש החוק. אז למה אמריקה לא עושה את זה? עם פוטנטיות. פחד, שיתוק. פחד ממה? פחד מלמה ישראל לא תקפה את חמאס, למרות שאנחנו המלצנו. למה ישראל לא תקפה לא את לא חיזבאללה? לא, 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 לא. ישראל לא תקפה את חמאס. אני לא מדבר עכשיו על מערכות עונתיות שלא חצו גדר, ואם חצו, גירדו את המעטפת. כמו צוק איתן. צוק איתן, צוק איתן זה 53 ימים של, של, של ליטוף של הקו הראשון של הבתים. אני זה ראיתי זה את זה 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 התמרון כדי לנסות ולסכל את עצת הרע מעבר לגבול, ששוכן במרחק של מאות מטרים מהילדים ומהאנשים שלך, למה לא עשית את זה 40 שנה? 40 שנה, מאז שלום הגליל צה"ל לא מתמרן, למה? שוב, אתה, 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 את התשובה שלי אני יודע, כי לא, אתה אמרת אותה התשובה, לפני דקה. התשובה, התשובה, יש פה כמה דברים. התשובה היא, לא אמריקה, פה במקרה הזה ישראל בחרה להתמכר לשקט, כמו הצפרדע המבושל המפורסם. הוא יודע מה קורה, הוא מתחיל להריח כבר את הרגליים של עצמו, אפילו הריח טוב, זאת אומרת, ריח של צפרדע מטוגן, אני לא יודע, לא, לא הערכתי, אבל הצרפתים מתלהבים. ככה אומרים. ככה אומרים, אז, אז הוא, הוא מתבשם מזה. קום, ת, ת, תעשה. לא, לא תעשה, היא תחכה, עד שתוקפים אותה. וגם היום יש, אני לא רוצה, יש דברים שיקחו אותי לתהומות של, של כאב וייאוש ותסכול, כי התעסקתי בזה המון שנים, אני כן אגיד דבר כזה. ביבי, עזוב את ביבי, מקבלי החלטות בישראל, בסדר? הם אינטליגנטים, הם ציונים, הם אוהבים את המדינה, הם אנשים טובים. יש להם בעיה, הם לא יראי שמיים, במובן העמוק. עכשיו, למה זה קשור? מה הקשר עכשיו? מאוד פשוט, אם אתה סוגר את הדלת, ואיתך נמצא הנציג האמריקאי, נציגה של המעצמה העולמית המובילה, שמחזיק אצלו כביכול את המשאבים שאתה זקוק להם, ואת הלגיטימציה שאתה זקוק להם, <מח> ואם לא, אתה לבדד, ישכון, ממש. והוא מאיים עליך, לא בצורה נעימה. ואתה לא מסוגל להבין שמעליו יש משהו? <אז> שהמשהו הזה נקרא הקדוש ברוך הוא אלוקי ישראל, מי שהוביל את ההיסטוריה מקצה לקצה, ושומר עלינו, ועיניו נמצאות תמיד אלינו, ארץ אשר עיני, עיני השם אלוקיך בה, אתה נבהל. ואתה נכנס להיסטריה ופאניקה, ואתה, ואתה מתקפל ואתה עושה מה שאמריקאים רוצים. לא, אבל מה שאתה אומר, כשאתה מסתכל על התשובה המפורסמת של גולדה מאיר לביידן, כן? גולדה מאיר לביידן, הנשק הסודי שלנו. לקיסינג'ר, אני מדבר לא, לא, לביידן הסנאטור הצעיר, יש שיחה מפורסמת שלא היה סנאטור הנכנס, והיא אמרה לו, הנשק הסודי שלנו זה שאין לנו שום מקום אחר לאן ללכת, זאת אותה תודעה. ככה הספר שלי נפתח. הספר שלי נפתח בציטוט, אני אמצא אותו אומרת את המשפט הבא, הנה ככה הוא נפתח, נורא קל למצוא ציטוט שמתחיל ממש בהתחלה. שאלה על התחיית הספר הטוב. כן, ככה זה נפתח, כן, זה נפתח במילים. ש... כן. המצרים יכולים לברוח למצרים, הסורים יכולים לברוח לסוריה, המקום היחידי שאנחנו יכולים לברוח אליו זה הים, ולפני שנעשה זאת אנחנו נילחם. גולדה מאיר למגזין לייף, בשלישי באוקטובר 1969. 1969, זה הזמן. דרך אגב, היא אמרה את זה, אבל היא התקפלה. מיד אחר כך את ההתקפלות הישראלית חשובה והנוראה ביותר בתולדותיה. 1970, משנת האפס, בתלות אמריקנית. סביב מה שקרה ב-1970, מלחמת ההתשה, ישראל בעצם ייצרה, הייתי אומר, שמיים נקיים מעל ראש הגשר של תעלת סואץ, mm -hmm. ואז המצרים הפרו איזושהי הפסקת אש, קידמו לשם טילים, האמריקאים התערבו ואמרו לישראל סקיוקים ופנטומים תמורת... תמורת זה ששבו על הידיים. שבו על הידיים. ישבנו על הידיים וקיבלנו שם עשרות רבות של סוללות ומלחמת יום כיפור. מלחמת יום כיפור מתחילה ב-1970. זה זה. רגע אחרי הציטוט המרהיב הזה. אז נשמע נושא רוצה לשאול אותך הבאה. לפני שבוע יצא לי לראיין בבמה אחרת את דוקטור מרדכי קידר, שאתה ואני מכיר. המצוין. והוא סיפר לי על ספר שיצא במאה ה-16 של איזה הוגר מוסלמי שאני מתבייש שכחתי את שמו, אבל שם הספר הוא הקדמות. ככה הוא מתורגם לעברית, הקדמות, מוקדמת, כמו קודמת, כן, כמו מוקדמת, אצלנו בשבוע. בדיוק, והמשמעות וה, זה הקדמה להיסטוריה, הוא מתאר שם תהליך דטרמיניסטי שמתחולל אצל שבטים ערבים נוודים במדבר, הוא אומר שבט קשוח, נלחם על שלו, גדל, חייב את העוצמה, חייב את המקורות, חייב את המשאבים, הוא משתלט על העיר שנמצאת בחוף. ובגלל שהיא נמצאת בחוף, לא צריכה, יש לה שפע, היא לא צריכה את הכוח ואת הקרביות ואת הרוח של הלוחמים השבטים הבדואים, הוא משתלט עליה בקלות, משתכן, כובש את העיר, העיר הופך להיות שלו. דור שני אחרי, אחרי הכיבוש, הם זוכרים את המורשת, דור שלישי זה, מתנווה, כבר, זה, כבר, זה כבר עובר מיתולוגיה, והוא אומר באופן דטרמיניסטי, הדור החמישי התרסק בפני הדור הראשון. <אחדש> של השבט הבא. כן. עכשיו, אני שואל את עצמי, אנחנו דור רביעי וחמישי אחרי השואה. כן. אנחנו דור, רביעי, דור שלישי ורביעי אם תרצה, אחרי מבצע קדש, אחרי מקום שבו מדינת ישראל, כלקח ישיר מההתנהלות של מדינות בעולם במלחמת העולם השנייה, אמרה, אנחנו נהיה מעצמה אזורית, אנחנו נקבע את הגבולות פה, ואנחנו רואים הנהגה שאנחנו בחרנו, שלא אז, מסוגלת לענות לאמריקאים בתשובה הבאה. רגע, רגע שנייה, שנייה, okay. אולי אנחנו נמצאים. בשולי התהליך הדטרמיניסטי הזה, ואולי מדינת ישראל, כמו מדינות ישראל שקדמו לה, מחשבת כעת את קיצה לאחור בגלל חולשת הרוח. אגיד דבר כזה, פה אני באופן יוצא דופן, ויוצא דופן מהשיחה שלנו מאוד אופטימי. Mm -hmm. כי לפלא היה דבר, לא רק בעיניי, אלא גם בעיני אויבינו, שתכננו את מתקפת הפתע. הרבתי, יש לומר, אם תכננו, אני דיברתי על זה הרבה גם פה אצלכם בערוץ, שזה בעצם התקפת פתע אסטרטגית כללית על ישראל, מכלל הגזרות שהשתבשה, כי חמאס פרץ לעסק הזה לפני התזמון, לפני השיתוף mm -hmm. פעולה עם, שהכל הייתה תוכנית איראנית, אבל כך או כך, מה שלא נלקח בחשבון, אה, זה שלא כך. זאת אומרת, הישראלים, למרות שעברו פה מספיק דורות, והם כבר מספיק זמן יושבים, כביכול, תחת, איש תחת גפנו ותחת תנתו, ולמרות, ופה כן, 40 שנה ישראל אינה נלחמת, זאת אומרת, mm -hmm. ישראל עושה כל מיני דברים. Mm -hmm. על זה הספר שלי, אבל היא לא נלחמת, היא לא מתמרנת כדי להכריע, היא לא עושה את זה. העם היושב בציון... בצורה פלאית, מלא תעצומות נפש וכוחות uh, מדהימים, שגם הפרו את ההיצע הרעה הזאת. זאת אומרת, כן. כשהחמאס הגיע, הוא פגש את התושבים שהתנגדו, ואחר כך הוא פגש את הגל הראשון של הלוחמים, שאני זכיתי להיות מולקולה קטנה, בתוך uh, משהו מאוד גדול, שתקף אותו והדף אותו, ריסק אותו והדף אותו uh, חזרה, ועיצב את הקו בתוך לא, אם מתייחסים לזה כזירת לוחמה בטרור, מודרנית זה זירת הלוחמה בטרור הכי מסובכת בתולדות האדם. היו טרור, אבל לא לוחמה. כן. ו-36 שעות? העסק טוהר, זה, זה פלא, לפלא הדבר, וזה כן. נס. ואגב, צריך לומר שזה פלא וזה נס, ואם אנחנו מבינים שהאספקלריה שדרכה האויב מסתכל על החברה הישראלית, הוא מנסה לנתח את האיום שמולו, הוא עובד, זה החברה הישראלית כפי שהיא נשקפת בערוצים 11, 12, 13, הוא פלוסר, טועה, בנסן, הוא טעה בנו. עם, זהו, זה בדיוק העניין, זה מה שהוא ראה, על זה הוא הסתכל, זה מה שהוא הניח לגבי היציבות הערכית. זה כל העירי. כך חשוב, זה אולי הטעות האסטרטגית שלו, הוא הבין את הכל, הוא לא הבין את זה. הוא לא הבין מי אנחנו. ואת עשינו את מבצע ההטעיה וההונאה הגדול ביותר בתולדות ההיסטוריה בלי לדעת. וסיפרנו לו ולעולם ולעצמנו שאנחנו כבשים ומנוונים וחלשים ואיבדנו טעם לחיות ואיבדנו טעם להילחם ולהקריב. כן. כל כך גדול, כל כך גדולה הייתה העונה הזאת. אבל שמע, <Aside> זו מבצע עונה לא כל כך, מ, לא, לא כל כך מוצלח. כי בסופו של דבר, אם החברה הישראלית הייתה מתווכת כפי שהיא באמת, דרך התקשורת הממוסדת בישראל, כנראה שהאויב לא היה פורץ מלכתחילה, כי הוא היה מביא מראש. אני מסכים איתך, ולכן יום כל יום. כך חשוב מה שאתה עושה פה, ומה שאתם <ע> <ע> עושים פה. וזו אנחנו אחרי מה שעם ישראל ראה בשבת הזאת, ואחר כך, בימים, ובא, ולצערנו כבר בחודשים, מאז, אני חושב שהוא לא יכול, גם אם הוא לא יכול ללכת אחורה. וזה אומר שאנחנו זקוקים למנהיגות מסוג אחר, שהיא ראויה לעם הזה, ולמשאבים ולתעצומות נפש האדירים שהתגלו בו. תשמע, אנחנו מלאים בגיבורים, אנחנו מלאים בגיבורים. נשים גיבורות, גברים גיבורים, ילדים גיבורים. זה קשה, זה נורא, אבל זה מרגש גם. עין אחת צוחקת ועין אחת בוכה. כן, ובנימה הזו אנחנו נסיים את הרעיון. אני מודה לך. אופטימית, אבל משימה מאוד מורכבת לפנינו. בעזרת השם, יכול פחר. נוכל, אלון נעלה, הקודש בוקר הוא איתנו, ואני מודה לך מאוד זיו על ההזדמנות. תודה רבה, תודה דוקטור אן סבכר, מכון uh, משגב למחקרי ביטחון. השיחה הזו הייתה מרתקת וחשובה, אם צפיתם, אתם מבינים עד כמה? בבקשה, גם תשתפו, כדי שכל העולם יוכל לראות את הדברים האלה. אז תודה רבה לכם שהייתם, צפו בנו בשלל הבמות הנוספות שאנחנו uh, מנגישים בהן את תכנינו. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. את הכאב על אובדן בעלי לפני שנתיים אי אפשר לקחת ממני. לא ישנתי בלילות, הייתי מוטרדת, לא היה לי תיאבון והגעתי למשקל של 40 קילו. בעבר לקחתי כדורי הרגעה, הייתי ממש תלויה בהם. היום, אחרי שנתיים של שימוש בזד מדיקר, השינה שלי רצופה ועמוקה, אני כבר לא לוקחת כדורי הרגעה בכלל. התיאבון שלי חזר וגם המצב רוח. זד מדיקר נותן לי כוח מכל הבחינות, אני מרגישה שהמכשיר הציל אותי ממש.